שלום, שמי יוסי פורט, אני מרמת ישי, יש לי 9 נכדים, 4 ילדים, ואת שרה שהייתי 45 שנים, באהבה ובכיף. ואני עומד לגלות לכם מה עשיתי כשאמרו לי שיש לי בעצם כשנה אחת לחיות. לפני 21 שנה אמרו לי חברים רבים שהם רופאים טובים, שיש לי בעצם בערך עוד שנה לחיות. היה לי סרטן מאוד קשה. מלנומה ממארת, התחילה בראש, עברה ללימפות, מאוד לא נעים. הרבה ניתוחים, אחרי זה ניתוחים קטנים. אנשים בעצם במצב כזה לא יודעים מה לעשות. מה אתה בעצם אמור לעשות? ואני שאלתי אותם, למה אתם מספרים לי שאין לי סיכוי לחיות? הם אמרו לי, תראה, בעצם 90% מהאנשים במצב הזה נפטרים תוך פחות משנה. שאלתי, ומה עם 10%? אמרו, הם חיים בסדר. אמרתי, אני לא רואה שום סיבה לדאגה, כי אני מתכוון להיות ב10%. ובאמת, הצלחתי. למה? כי אני אופטימיסט, משוגע, בלתי נלאה. אני רואה כל דבר ורוד ומתקתק. וגם כששחור או אפור, אני יכול לראות את קרני השמש זורחות. והנה, אני 21 שנים אחרי, וכבר עם 9 נכדים, ואני מרגיש בריא לחלוטין. אי אפשר לדעת בעצם מה המקור של סרטן. אולי הגוף הגיב לדברים לא טובים שעשיתי. אולי עניין של משפחתיות. אולי האור הלבן שלי, שקיבל הרבה מאוד שמש. והשריון, 3 שנים הייתי מפקד טנק עם הרבה מאוד שמש. זה יצר את זה, לך תדע איך זה הגיע. כשאמרו לי, יש לך שנה לחיות, זה נראה לי מאוד מוזר וגם לא אמיתי. אז אני חושב שרבים מושפעים מזה נחרצות, והם מתחילים לחפש חיים שקטים ורגועים יותר. לי זה עשה בדיוק הפוך. אמרתי, אני לא יודע כמה זמן יש, לא יודע אם שנה, אני חושב שיותר, צריך לדאוג לילדים. התחלתי לעבוד הרבה יותר קשה. התמדתי והתבאתי את עצמי בעבודה. וזה בעצם הייתה התוצאה. בסוף הבראתי, אני בריא לחלוטין, מרגיש מצוין, עושה ספורט בעמק, מדווש, שוחה, עושה סקי, כל מיני דברים מעניינים. תשמע, אני חושב שנקודת המפנה הבסיסית היא שנים רבות לפני. זה בעצם כשהכרתי את שרה. אנחנו נשואים 39 שנים, 6 שנים מקודם, 45 שנים. שרה היא האור, היא נקודת המפנה. עדיין חברה, מדהימה. יש לנו יחסים נפלאים. זה משפיע על הכל. על השקט, על הרוגע. לא תמיד אגב, יש גם ויכוחים, זה בסדר. אבל הולכים לישון תמיד רגועים אחרי כל דבר. והעובדה, תראה, אני מסתכל על הילדים שלנו. הזוגות מתנהגים מאוד דומה לנו. זאת אומרת שמשהו הוטמע בכיוון החיובי. תשמע, רדפתי אחריה, כשהייתי צעיר, זה פשוט מדהים. היא שנה לא נענתה לחיזוריי. ומכתבים וטלפונים, ויש לנו חבר טוב באילת, יוני, הוא אמר לי אז, תשמע, ברגע שתתחילו, זה לתמיד. שאלתי אותו למה. הוא אומר, היא כזאת פלוס ואתה כזה מינוס. אני חושב שהבסיס הוא א' שכל אחד מאוד מאוד התפתח, ואף אחד לא הפריע לשני, אלא מאוד מאוד פרגן לו. ומעבר לזה, תשמע, אני עדיין אומר לשרה, פעם או פעמיים או 3 פעמים שאני אוהב אותה, כי ככה אני מרגיש. וכיף, אנחנו חברים, זה... הכל ביחד, הכל כזה התחבר כל כך יפה. פעם אחרונה שבכיתי, זה היה ממש לפני 2 ו5 ימים. כשנולד בן לנטלי, נכדנו התשיעי. שמו בישראל מיקה. שם לא רגיל. ושוב בכיתי, זלגתי לגמרי. אז זה פשוט מדהים אותי כל פעם מחדש, איך כל נכד גורם לי למפלים. אני מניח שיהיו עוד כמה מפלים בעתיד. לפני שאני כותב סיפור, אני רואה את הדמויות. ואני רואה אותם ברמה של אני מזדהה איתם. אני מקווה שתוך כמה חודשים יצא הספר החדש, קרני שמש חמימות, שהוא קשור לשואה וליחסים בין חבר'ה צעירים לעומת הקודם, שהיה כולו טכנולוגיה ומהירות וסקס ודברים כאלה.
כשהתחלתי לכתוב כבר ראיתי ממש את אחת הסבתות, שהיא מטבעון, היא ממש, הורידים שלה בידיים עם תנועות הפנים. הרגשתי שאני בתוכה, יושב בתוכו, ורק אז אני יכול להביע את עצמי. זה נורא מרגש אותי, הנקודה הזאת. אגב, לעומת שירים, שאני כותב המון, זה שונה לגמרי, כי שיר בא אליי בלילה. הוא מבקר בלילה, הוא מתהווה במוח, אני זוכר אותו כל הלילה, אני יורד בבוקר, רץ למחשב, כותב אותו, לא משנה, והוא נעלם, הוא נמוג, אני לא זוכר יותר את המילים. הוא קיים, כתבתי 250 שירים בשנים האחרונות, 3 ספרים יצאו, הם אוחזים ביחד, 120-130. זה שונה, פרוזה ושיר, אצלי לפחות, זה שונה, שיר זה מהר, פרוזה זה תהליך שלוקח, ואתה חוקר, ואתה נכנס פנימה, ואז בא העורך ואומר לך, תשמע, יש לך המון לתקן. כי בשירים זה כנראה מגיע מחוויות. זה יכול להיות אהבה, זה יכול להיות יום טוב, זה יכול להיות נכדים, זה יכול להיות כל דבר. מופע שראית. אני לא יודע איך זה מגיע פנימה ומתהווה בפנים. ומבחינת התקשור בדמויות, זה לא שאני כאילו רואה מיד את כל העלילה. אני רואה טיפה ואני רואה דמויות, ואיכשהו זה מתחבר לי, ואז אני חייב לכתוב את זה. וזה תהליך מאוד ארוך לכתוב. אני לא יודע מאין מגיעה היצירה שלי, אבל היא כנראה מגיעה מאיזה מקומות היסטוריים, מקומות של הילדות שלי, כי כבר אז יצרתי, של אולי תחושה של איך הרגשתי במקומות מסוימים. אולי לא היה לי מספיק ביטחון שהייתי צעיר, ולאט לאט צברתי אותו ועטפתי אותו, אבל עדיין שם משהו מנצנץ, נותן איזה, אולי זה בגלל הפגם שלי בדיבור. אתה יודע שההורים שלי היו משוכנעים שכשאני אגדל, אני לא אוכל לעשות שום דבר שהוא קשור לדיבור, כי יש לי שין, צדיק וזין שורקות. וראה איזה פלא. אתה יודע מתי הייתי נזכר בזה? כשהייתי פותח כנסים בתל אביב, 1,000 אנשים ממול, מבקשים אותי לפתוח 20 דקות, חצי שעה, הייתי גומר, לא מתרגש, אומר לעצמי, וואו, אבא ואמא, אם הייתם רואים עכשיו את האנשים, אמא שין והצדיק והזין, דבר לא רע. אני חושב שאני רגשן גדול, ובתוך או בבפנים שלי, אני בן 15-16. זאת אומרת, אני בן 62 לפי מניין שנותיי, אבל אני בפנים מרגיש צעיר, זה אומר, יכול לאהוב, יכול לגעת, יכול לעשות כל דבר, להיכנס לתחום, ללמוד, לכתוב, כל דבר, כאילו העולם פתוח.